כנשיא מדינת ישראל, אני אומר בצורה הברורה ביותר, זה מהלך נכון, זה מהלך חשוב, זה מהלך הכרחי. אין חובה מוסרית ואנושית, יהודית וישראלית יותר גדולה מלהחזיר אלינו את אחיותינו ואחינו, מי לשיקום לביתו ומי למנוחה נכונה. כולנו כמהים לחזרתם של אחיותינו ואחינו, של כל אחיותינו ואחינו. אין כאן אשליות. העסקה הזאת, כאשר תחתם, תאושר ותמומש, תביא איתה רגעים קשים, מייסרים ומטלטלים ביותר. היא תביא איתה גם אתגרים קשים ביותר. זו לא סיטואציה פשוטה, מדובר באחד האתגרים הקשים ביותר שידענו.